למדתי פסיכולוגיה כחלק מהתואר בייעוץ. סיימתי את השלוש שנים של הייעוץ, או ארבע שנים, אני לא זוכרת כמה זה היה, בתחושת תסכול של מה עשיתי שם ומה עם המעבר. כלומר, אנחנו כל הזמן צריכים להתבחבש בתוך הבלגן הזה של החושך ושל השחור. כשנכנסתי לתורת הנפש, אז בוא נגיד וקיבלתי פנס. הפנס כנראה כבר היה מלכתחילה ברגע שאתה נולד פה בעולם, אבל דרך להדליק את הכפתור הזה. שינה אותי בהחלט בהורות, באימהות, בזוגיות. אני חושבת שקיבלתי שם מענה על הרבה שאלות שהיו לי המון המון שנים. מי אני, מה אני, מה הכוחות שלי. זה שלי, זה שלו, מה אני עושה עם זה?